מסתבר שבמקרים מסוימים היהדות לא רק שאיננה מגנה מלחמת אחים, היא אף מברכת עליה. מלחמת אחים, קרא אילן רונן למחזה שהוא מעלה עם להקת השחקנים הצעירה של הבימה. המחזה, הנשען על מקורות הלכתיים, טוען שהיהדות רואה במלחמת אחים פתרון אפשרי, לפעמים אפילו רצוי. ההיסטוריה מוכיחה את זה. חג החנוכה. לא צובנו לחגוג את ניצחונותיו הצבאיים של יהושע בן נון על תושבי כנען היושבים בארץ. לא צובנו לחגוג את כיבוש ירושלים על ידי דוד המלך מן היבוסי. מה צובנו לחגוג? את ניצחונו של מתתיהו החשמונאי ובניו על היהודים המתייוונים. זה הבמאי אילן רונן? את הדבר הזה מנסים לטשטש היום בחינוך אצלנו. מלחמת החשמונאים הייתה מכוונת בעיקרה נגד יהודים, לא נגד יוונים. פרשנות מקובלת או שזה... לא, בכלל לא. פרשנות בהחלט לא מקובלת. זה נכון שיכול להיות שהיו ביטויים כאלה, אבל זה מאוד לא נכון לבוא ולומר שחכמים קבעו חג בגלל ניצחון מלחמת אחים. זה עיוות. זה שהיום בקרב חלקים של נציגי היהדות הדתית קוראים לחילונים מתייוונים. לא, זה מאוד חריג. זה מאוד חריג. המושג הזה אומר, אדם שנוטש את מורשתו, את מסורתו, את שורשיו, והולך אחרי שורשים אחרים. מה זה המושג? המושג הוא לא גזר דין מוות, אבל נלחמו במתייוונים. השאלה עכשיו איזה צורת לחימה אתה מדבר. אתה מכיר את המושג לרוג תורכי ולנוח, אתה יודע כמה חילונים אומרים אותו 15 פעמים ביום? מה קרה? הרב לוי נולד בקזבלנקה שבמרוקו. הוא בא לארץ בגיל 10 ועלה על מסלול הכיפות הסרוגות. בני עקיבא, ישיבה תיכונית, ישיבת הסדר, ובהמשך הוא בוחר במסלול הרבני. אל הפוליטיקה הוא מגיע בשנות ה-80, כיד ימינו של הרב דרוקמן. לוי היה ונשאר סמן ימני ודתי במפלגה, ראש חץ של החרדלים, דתיים, לאומים, חרדים. היום במפד"ל יש הרבה יותר נכונות לבוא ולשמוע עצה של רבנים, גם מכיוון שהציבור שלנו, חלקים גדולים ממנו יותר תורני, אנחנו רואים את זה, וגם מכיוון שיש היום התקרבות יותר גדולה בין העולם הפוליטי לעולם הרוחני. שר הביטחון מגיע אל סיעת המפד"ל. על הפרק השיגה מלבנון. בקול רך ונעים, כמו תמיד, יצחק לוי עומד על משמר הכבוד הלאומי. נקודה ראשונה היא, אני חושב שר הביטחון צריך לשדר את זה, שהמהלך הזה הוא מתוך הרצון לקדם את השלום באזור, ולא מתוך שום חולשה. זה הדבר העיקרי. נושא מסוג הזה למשל. אתה מתכוון ללבנון? כן. היית מתייעץ עם הרב אליהו על הדבר הזה. איפה פה, בנושא מסוג הזה, תהיה מעורבות. למה אתה שואל אותי אם הייתי מתייעץ? לא התייעצת. לא התייעצת. הם נועדים בקביעות, השר לוי והרב מרדכי אליהו, לשעבר הרב הראשי הספרדי. מעבר לכבוד שרוכש התלמיד לרבו, יש כאן דמיון הולך וגדול. למודל השסניקי. הרב פוסק הלכה, הפוליטיקאים מתיישרים על פיה. לא, בפירוש לא. ממש בפירוש לא. בפירוש לא, כי הרב אליהו עצמו לא רואה את עצמו כך. הרב אליהו עצמו לא רואה את עצמו כך. הרב אליהו ייתן עצה גם ליוסי שריד, אם הוא יגיע אליו. הרב אליהו לא סוגר את דלתו בפני אף אחד. אבל יוסי שריד לא יפנה אליו. זה בעיה שיוסי שריד, זה ברור. אני חושב שהיה פונה אליו, הוא היה בכל אופן לומד משהו. הייתה תקופה שביקרתי יותר, לאחרונה פחות, כבר כמה שנים שלא. בגלל הזמן או בגלל שה... לא בגלל הזמן, בגלל קצת האופי שהשתנה. יש לך הפתעות בתיאטרון שאתה פעם היית הולכת להצגה ולהיות בטוח שאתה רואה ככה הצגת תיאטרון מכובדת. מה שאתה אומר בעצם שאיש דתי היום לא יכול לראות תיאטרון? לא, אני לא
ממש לא יכול לראות, אני אומר שהוא צריך לראות, אבל התיאטרון צריך להיות כזה שיש דתי יכול לבוא לראות. בית המקדש אמור להיבנות במהרה בימינו אנו. שר החינוך והתרבות כמעט ואינו מכיר את התרבות החילונית העכשווית. אבל הוא היה מזמין את נציגיה לישיבה התיכונית הזאת ברמת גן. התלמידים, זה כבר סיפור אחר. כלומר, אין ערך לכך שכיתות של תלמידים מבקשות לדבר. אני לא חושב שיצא מזה הרבה, כי בסך הכל אנחנו ילדים מכיתה י"ב, בני 17 וחצי, שזה לא הכי מבוגרים בעולם. אין לכולם עדיין דעות מגובשות לגמרי. ולדעתי יכול לצאת מזה רק ריבים. היינו בגלל זה מפגש של דתיים חילונים שנה שעברה, ושברנו להם הרבה מיתוסים. גם הם שברו לנו מיתוסים. הם חשבו למשל שאנחנו בכלל לא הולכים לצבא, חשבו שאנחנו חרדים יותר מאשר כיפות, לא ידעו בדיוק מה זה כיפה סרוגה. מה נשבר מהצד שלהם? מה אתם חושבים על הנוער החילוני? מה חושבים? בדיוק מה שאתם באמת כנראה, לא יודע, יותר מיתוסים נראה לי אנחנו שברנו לכם מאשר מה שאתם שברתם לנו, זה מה שאני ראיתי שם. לא שבר, כאילו לא, כנראה אנחנו פשוט מכירים אתכם יותר. האם אנחנו חוששים מהשפעה, אם אנחנו מספיק חזקים לבוא ולהתמודד? כלומר, אי מפגש או אי רצון להיפגש, אולי כאילו מראה שאנחנו קצת חוששים או שאנחנו קצת פוחדים מתוך זה שנניח אנחנו לא מספיק איתנים בדעות או משהו כזה. אבל אצלנו, קודם כל, הערך הוא ערכים מוחלטים של אמונה. כלומר, להזמין אותי אליהם זה חלק מקיום הערך המרכזי. גם זה ערך. שנקרא סבלנות. לא, אבל זה ערך אמיתי, זה ערך נכון, זה ערך... אני הייתי קורא לזה יותר, כדבר נכון, הייתי קורא לזה אולי ערך... אתה נגד מפגשים או אתה נגד הזמנת... אני בעד מפגשים, אבל אני לא חושב שאני הייתי מזמין לכאן מרצים אידיאולוגיים חילוניים. תראה, אתה מדבר עם אדם שמאמין בתורה ומאמין בערך של תורה. אז כמובן שמבחינתי זו הדרך הנכונה, אבל יש דעות אחרות ויש דרכים אחרים, יש זרמים שונים בחינוך. אתה שואל אותי לגבי הבחורים האלה, הם מיטב הנוער. אני הדברים האלה, אני ישר נראית כמו מהחיזבאללה. קצת מוזר, לא? איך היא נראית? הודעה שהתקבלה זה אתה, ו... כמו בגוף חולה פורצת הדלקת, משיחי השקר והקנאים חברו יחדיו, ובשעה זו הם מסיתים למרד באימפריה. בכל מקום שולטת המחלוקת, והמפלגה הקנאית ושואפת הזיון מנצחת את הזקנים והמפוכחים בכוח הנאורים והעזות. יגאל עמיר, ברוך גולדשטיין, המחתרת היהודית, על פי אילן רונן, הם סמניה של הקנאות היהודית בהווה. רונן ממחיז את העבר כדי להגיש כתב אישום מעודכן, לפתחה של המנהיגות כיום. המנהיגות הדתית-לאומית בעיקר, שרואה את הקיצונים קמים מתוכה. אתה גרמת למספרם הגדול בשתיקה ששתקת כשהתאגדו לראשונה ועדיין היו מתי מעט? זה המשפט שאני רוצה את התייחסות המנהיגות. אתה לא חושב שאפשר להכריע את המנהיגות על כל אחד ואחד? אתם מנהיגות על זרם, על קבוצה, על תופעה. אני א' לא מטיל את האחריות, האחריות היא הסיטואציה. היית צריך לקצץ את כפותיהם מיד בהתחלה כשהשפילו בחוצפה את האצילים. במקום זה, עודדת באוזלת ידיך את הנבלים למעשי שוד. אתה כתבת את הנאום. לא אני כתבתי. זה כל העניין. אני כתבתי, אגב, הנאום הזה... שכתבת. הוא הוצא מתוך כתבי יוספוס, כאשר... הדברים נאמרים להנהגה ערב... טוב, בסדר, זה לא דומה לכלום, לשום דבר במציאות, הנאום הזה. עם היהודי חייב להיות בעבר האחד וכל העולם בעבר השני. האם האיסור לא ישבו בארצך, אין עולב בתורה? לגן היהודי יש את אלמנט הקנאות. טוב. בחיבור, במפגש בין העם הזה לארץ, יש את הסכנות הללו. ומה המסקנה? המסקנה שאנחנו צריכים לעשות הכל כדי שההיסטוריה לא תחזור על עצמה. נכון. השאלה אם אנחנו עושים הכל, גם מערכות הצל. היא נקרא הכל, הכוונה להתנער מזכותנו על הארץ, היא נקרא הכל להתנער מאמונתנו, מה זה לעשות הכל? אמר לך עוד שני צעדים. אתה פה בעצם בהצגה הזאת בא ואומר, תראו, אתם עם מסוכן. וכדי שתפסיקו להיות עם מסוכן, אז תתנערו קצת מכל העניינים שלנו. רוב העם, גם אז וגם היום, היה עם מפוקח, עם נפיסה. יגאל עמיר הוא יהודי בעיניך? הוא זכאי בכלל להיות מזוהה היום עם היהדות? איפה אתה? זו שעה מאוד קשה, כיוון שהוא עשה מעשה שהוא כל כולו נגד היהדות. את שפינוזה החרימו בשעתו על מעשים הרבה פחות. אני חושב שגם יגאל עמיר מוחרם היום. אם אני רוצה להיכנס לדיון יותר עמוק, אני יכול לבוא ולהגיד שיש משהו בקנאות הדתית שמספק
את החיילים הבודדים לתהליך הזה? כן, אתה יכול לומר, כמו שאתה יכול לומר, על כל אידיאולוגיה. כל אידיאל הוא פנאטי. יש גם אידיאלים חילוניים פנאטיים, גם הדמוקרטיה. יש אידיאלים ליברליים כלליים שהם לא פנאטיים. לא, הדמוקרטיה היא גם פנאטית. היא פנאטית בזה שהיא לא מוכנה לקבל שום עמדה אחרת. בהרבה מאוד דברים הדמוקרטיה היא פנאטית. יש, אבל כל אידיאולוגיה היא פנאטית. תן לי דוגמה, לא מבין למה אתה... אז אתה מציע שלטון אחר? כאילו, אלטרנטיבי, אלטרנטיבי. אני חושב שדמוקרטיה היא שלטון מצוין. אבל אתה אומר שהיא פנאטית. אז מה, גם היהדות פנאטית. שמונה בערב, אולם שמחות דתי ליד ירושלים. החתן הוא אחיינו של השר. גם משפחת הקלה ממוצא מרוקאי. אבל בתפילות ובמוזיקה אין ולו צליל מזרחי אחד. זה מעט צורם, כלומר זה מעט צורם, אבל זה חלק מהתרבות שאנחנו חיים בה, שהציבור הדתי-לאומי חיים בה. רוב רובם של המוסדות, מוסדות החינוך, הדתיים-לאומיים, הם, הכותרת זה בני עקיבא. אבל בעצם בני עקיבא זה יותר עם אוריינטציה אשכנזית. בני עקיבא, כור ההיתוך הצליח. כלומר, האשכנזים ניצחו. אולי משום כך, כשמונה יצחק לוי, איש לא שם לב שלראשונה יש לנו שר חינוך שנולד במרוקו. לוי הוא קודם כל פוליטיקאי, דתי, ימני ומצליח. האם אתה רואה את עצמך בעתיד מועמד למשרת ראש הממשלה? תראה, זו שאלה מאוד מביכה, כיוון שהאמת היא שלא. אני לא רואה את עצמי בעתיד כמועמד ראש הממשלה. אני כן רואה אפשרות שבראשות הממשלה יעמוד יהודי דתי-לאומי. אני לא יודע אם בעוד שנתיים, או בעוד שש, או בעוד עשר. אני לא יודע מי יהיה. אני קשה מאוד לקבוע כרגע, אבל זה דבר שבהחלט לדעתי צפוי להגיע. ואנחנו נהיה מדינה שונה. אני לא חושב שנהיה פחות דמוקרטיים, ואני לא חושב שנהיה פחות ציוניים, ואני מקווה שלא נהיה פחות יהודים. להפוך, נהיה הרבה יותר יהודים. אתה אומר, שמח לשמוע את זה ממך, ממש שמח לשמוע את זה. אגב, יצחק לוי הזמין את יוסי שריד לבוא להתייעץ עם הרב מרדכי אליהו. הרב אליהו עצמו אמר בראיון שפורסם איתו בעיתון תל אביב בסוף השבוע שיש חבר כנסת ממרץ שבא להתייעץ איתו באופן קבוע, הוא לא סיפר מי. תודה לקרין זרעוני שערכה את התחקיר לכתבה הזאת.